הכנה לשינה. הרבש, מאמר 22, 1986. אישה כי תזריע. העצה היחידה להשיג חיסרון שחסר לנו רצון להשפיע היא רק על ידי תפילה, שהיא בחינת אמצעי בין האדם להחיסרון. היינו שהוא מתפלל להשם שייתן לו דבר שלא חסר לו, שיחסר לו. נמצא הכלי שנקרא חיסרון הוא חיסרון מבחינת הרגשה. היינו שלא מרגיש בחסרונו. והתפילה היא שהקדוש ברוך הוא ייתן לו את האור, שהוא המילוי של חסרונו. אם כן, יוצא כאן שהמילוי הוא חיסרון. נמצא שאין לו שום עצה אחרת, אלא להתפלל להשם שייתן לו חיסרון, וזהו המקשר בין הכלי לאור.